כפיים רבותיי, תתעוררו בבקשה, תנו להם כפיים. זה לא מובן מאליו. המחשבות, הרגשות, הכוונות אני נשמע. היו ימים מהממים תחייכו אדם סירה תרופה בלב הים יפים הכל עבר לחייך אני חוזר ושוב נשבע נשבע כמו היום הזה שבא בחיי אני נשבע לחייך נשבע כמו פרפר לאש כמו גופי המתרגש באהבה נשבע וכשאור היום יכבה יישאר לי עוד הרבה לפנות עוד סוף מגיע תפנו קצת את ה...